ערב טוב. כמובן שאנחנו בימים מטורפים אלה מתפללים שהקדוש ברוך הוא יאמץ את כל עם ישראל לדעת לעמוד מול הפורעים ולתת לנו קומה זקופה, לתת לנו עוצמה מול כל החלישות שנראית. אנחנו נעסוק הערב זהותו של האדם, הזהות של האדם והכיוון שאליו האדם פונה. אנחנו עומדים בשבוע האחרון של ספירת העומר, ספירה שמתחילה מפסח לשבועות, מצווה שאנחנו מונים אותה כל יום מחדש. הראשונים דנו למה לא מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו על המצווה הזאת של ספירת העומר. יש בזה כמה כיוונים בין הראשונים. הרשב"א בתשובות מזכיר תשובה שבכן בזמן הבית היו מברכים, אבל בימינו שהבית חרב, יש לנו ביחד עם השמחה הגדולה של המצווה הזאת גם עצב גדול, שאין לנו קורבנות. אנחנו סופרים, אבל כל עוד אין לנו בית מקדש, אין לנו את היכולת להקריב את הקורבנות, ובגלל העצב הזה לא מברכים. רמב"ן אומר משהו דומה, לא מצד שאין בית מקדש, אלא הוא עושה חשבון של עיקר וטפל, שהמצווה הזאת עוסקת פה בתור זכר למקדש, וכיוון שהיא רק זכר והיא לא המצווה עצמה, אלא רק מצווה מדרבנן, זכר למצווה מדאורייתא, לכן לא מברכים עליו שהחיינו. והתשובה שרציתי להתמקד בה היא תשובה של רבנו אבודרעם. רבנו אבודרעם כותב שהמצווה היא להגיע לשבועות. המצווה היא לספור לקראת היום הגדול. לא הספירה מצד עצמה, אלא הספירה כדי להגיע ליום מתן תורה. ובמצוות כאלה שעניינם לא הרגע, אלא המטרה הנכספת שאליה אנחנו רוצים להגיע, מצוות כאלה לא מברכים. רבי יצחק לוי מברדיצ'ב על הפרשה שלנו, על פרשת במדבר, מתאים דבר דומה מאוד לאבודרעם, אבל בניגון שונה. הוא מביא את דברי הארי הקדוש שהסביר שספירת העומר דומה מאוד למצוות התארות של אישה נידה שסופרת 7 ימים להיטהר. ככה עם ישראל היו שקועים בממתת שערי טומאה, והם עולים שלב אחרי שלב מתוך אותה טומאה, ניתרים דרגה אחרי דרגה, ואצלם ישראל שהם עם, שהם ציבור שלם, זה לא 7 ימים כמו אצל אישה שניתרת מטומאתה, אלא זה 7 שבועות שניתרים. הרי שמח את זה על מה שהכתוב אומר, שתעבדון את האלוקים על ההר הזה, תעבדו נון, תעבדו ב-50, 49 יום להיטהר, וב-50 אפשר לעבוד. השפת אמת כותב, לפי ההסבר הזה, שאנחנו לא מברכים שהחיינו על מצוות התארות, על מצווה שעניינה להיטהר מטומאה, שהיינו מעדיפים שלא נהיה שקועים בטומאה הזאת. היינו מעדיפים שלא נצטרך את התהליך הזה. על מצווה כזאת לא מברכים שהחיינו. יש משהו בביאור הזה של אבודרעם ובניגון הזה של רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, שמצייר לנו את ספירת העומר כזמן שבו אנחנו סופרים לקראת דרגה גדולה שאנחנו רוצים להיות שם. אנחנו נגאלנו ממצרים, נהיינו לעם בפסח, ואנחנו רוצים להיות ברי אחי לקבל תורה. רוצים להיות לא רק עם שנגאל מבחינה חומרית, אלא גם עם וכל פרט ופרט של העם הזה, כל אחד ואחד מאיתנו רוצה להיות שייך לאותה דרגה רוחנית של לקבל את המוסר האלוקי, להיות מקודש ומסוגל להיות מקיים את רצון השם. אז בימים האלה של ספירת העומר, שבהם אנחנו סופרים לקראת, מרימים עיניים לעתיד ורוצים להגיע כבר, להיות שייכים לאותה דרגה עליונה, בימים האלה מתאים מאוד לעסוק במי אנחנו, מה הזהות שלנו, מה ענייננו. בתנ"ך יש לנו ספר שעוסק בעניינו של האדם, במטרה שלו, וזה מגילת קהלת, שבסופה שלמה המלך מסכם ככה בפסוק אחד, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, האדם נברא לקיים את רצון השם,
לקיים את המצוות, והוא מסיים בעוד פסוק שיש גם מנגנון שעוקף את זה. כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט, על כל נעלם עם טוב ועם רע. גם אצל רבותינו התנאים אנחנו מוצאים סיומת לספר הדרכה שמדריך אותנו בענייני מוסר. הלא זה משניות באבות בסוף נזיקין. המשנה האחרונה במסכת אבות גם היא, כמו הפסוקים האחרונים של קהלת, גם המשנה האחרונה באבות מסכמת לנו כסיכום כולל את המטרה של האדם בעולם. לא רק של האדם, של כל הבריאה. אומרת לנו המשנה בסוף פרק ו', כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברא אלא לכבודו, שנאמר בישעיהו, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו יצרתיו ופסיתיו, ואומר השם ימלוך לעולם ועד. כן, גם בתנ"ך קהלת וגם פרקי אבות מסיימים עם סיומת כוללת שמדריכים את האדם מה עניינו. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברא אלא לכבודו. מה המקורות של זה? מאיפה התנאים ידעו את ההבחנה הכוללת הזאת? אז הם מביאים פה שני פסוקים. ישעיה מ"ג, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ועשיתי. יש כל הנברא בשמי, נקרא בשמי, ומי שנברא לכבודו. המהר"ל מסביר שהנקרא בשמי, אלו הצדיקים. אלו בני האדם, יהודים שזוכים להגיע לדרגה מאוד עליונה, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא קורא להם בשמו, מה שהשם קורא למשה, איש האלוקים. והשלב הבא, כל הנברא נעשה ונוצר לכבודו, זה מכלול הבריאה נוספת מעבר לבני האדם. בני האדם שייכים לדרגה מאוד עליונה של להיקראות בשם השם, של לבחור ולקיים מצוות ולהידמות לקדוש ברוך הוא, ושאר הבריאה גם כן נבראה לכבודו של ריבונו של עולם. הפסוק השני שמזכירים פה זה השם ימלוך לעולם ועד. אין מלך בלי עם, כך מספרת לנו הגמרא בראש השנה דף למד א'. הגמרא מבררת למה בכל יום אומרים את השיר של יום של אותו יום. מבררת הגמרא בשישי מה הוא אומר, השם הלך גאות לבש, על שם מה? על שם מה אנחנו אומרים ביום שישי את המזמור הזה שמתאר את מלכות השם? שגמר מעשיו הוא מלך עליהם. הקדוש ברוך הוא ביום השישי סיים את הנבראים, ברא את האדם שהיה הנברא האחרון. כיוון שהקדוש ברוך הוא סיים את הנבראים, כעת הזמן הנכון להכתיר את הקדוש ברוך הוא כמלך. הכבוד של הקדוש ברוך הוא מגיע דרך הנבראים. כאשר ישנם נבראים, ריבונו של עולם מופיע כמלך עליהם. הרמב״ם במורה נבוכים, בחלק ג', פרק י' ג', מעריך על המשנה הזאת, על פסוקים דומים שמבררים את המטרה של העולם. והרמב״ם מביא כל מיני מקורות לכך שהקדוש ברוך הוא לא מושפע משום דבר, ושום דבר לא יכול להשפיע על ריבונו של עולם. מביא את מה שאנחנו אומרים בתפילה בתפילת הימים הנוראים, כפי שחז"ל אמרו במקום אחר, על כורחה אתה נולד ועל כורחה אתה חי, על כורחה אתה מת, הכל פה מוכרח מריבונו של עולם. אומר הרמב״ם, אי אפשר להבין פה את המשנה, אי אפשר לפרש שאנחנו כבני אדם פועלים פעולה שמשפיעה, מסייעת, משפיעה על ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוהים, הוא לא מושפע מבני האדם. לכן הרמב״ם דוחק במשנה ובעוד מקורות חז"ל נוספים ומסביר שהעולם נברא לכבודו, הכוונה לרצונו, למטרות שלו יתברך, שאיננו מבינים כלום בהם ואין לנו תפיסה במטרות שלשמם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הרמב״ם קורא את המשנה שלנו, שבמבט פשוט היא נראית כמסבירה את מטרת הבריאה, אומר הרמב״ם אדרבה, המשנה באה להרחיק מאיתנו את ההבנה. המשנה אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא לכבודו, להבנות שלו, אנחנו לא מבינים בזה. אבל הרבה מגדולי ישראל, ואנחנו נלך פה בדרכו של המהר"ל, נמצא גם אצל גדולי ישראל רבים אחרים, למדו את המשנה כפשוטה, שאכן הנבראים מוסיפים לקדוש ברוך הוא כבוד. בעצם זה שיש נבראים שחיים פה בעולם,
יש פה מציאות שבו למלך יש עם. המהר"ל מסביר כדי להתמודד עם שאלת הרמב״ם שזה באמת לא תלוי בנו. שהכבוד האלוקי לא תלוי אם האדם יעשה כך או כך. אם אדם יעשה מצוות, יבחר בטוב, יזכה לשכר, ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בשכר שנותן לו. ואם חס ושלום, האדם יבחר ברע, ויקבל את מידת הדין, יקבל פורנות, אז שמו יתגדל ויתעלה גם בפורנות שנותן. הכבוד האלוקי לא תלוי, לא מתחיל פה במעשים הבכירים של האדם, אלא בעצם זה שהאדם נמצא. וזה מה שהרמב"ם מזכיר, על כורחך אתה חי, על כורחך אתה מת, כלומר האדם נמצא בו בעל כורחו. ובעל כורחו של האדם הוא מביא כבוד לקדוש ברוך הוא. ככה המהר"ל מתמודד עם שאלת הרמב"ם, איך יכול להיות שמשהו חיצוני ישפיע על הבורא? אומר המהר"ל, זה באמת לא משהו חיצוני, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. והכבוד שיש לקדוש ברוך הוא זה מזה שהוא ברא אותנו. אבל המהר"ל מחדד שהכבוד האלוקי מגיע לא רק מעצם ההתפעלות מזה שהשם ברא עולם עם נבראים כל כך רבים ומיוחדים, אלא גם מעצם הקיום של העולם, עצם זה שיש עולם, שיש נבראים שמביאים את הכבוד למלך. לא רק מההתפעלות שהבורא הצליח לברוא את הכל, מבחינת מה רבו מעשיך השם, איזה בריאה נפלאה ומדהימה שאין לחקר ותבונה, אלא גם במציאות הקבועה של עם מביאים כבוד למלך. נחזור לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, אבל הפעם בפרשת שמות במקור אחר. הוא מתייחס לממרה הזאת של חז"ל, והוא צועד צעד נוסף על הצעד של המהר"ל. המהר"ל מסביר שהכבוד שהעולם, הנבראים, שאנחנו נותנים לבורא, הוא מעצם היותנו, מעצם זה שאנחנו נבראים. אומר רב יצחק לוי מברדיצ'ב, עיקר הכבוד מגיע מהבחירות הטובות, מהמעשים הטובים שעושים. והוא מדייק את זה בלשון חז"ל פה שהם אומרים, שרבותינו אומרים, שהעולם לא נברא אלא לכבודו. הוא מדייק את המילה אלא. אלא בדרך כלל מופיע כאשר יש שתי אפשרויות. ובאים לשלול אפשרות אחת, לא האפשרות הזאת, אלא אפשרות אחרת. מה זה שהעולם לא נברא אלא לכבודו? מהי האפשרות הנוספת שיש? אומר הקדושת לוי, האפשרות האחרת זה שהיה יכול להיות עולם בלי יצר הרע. היה יכול להיות עולם שאין בו בחירה חופשית. שההתגלות האלוקית בהירה ונהירה בו, מתגלית בו בצורה גלויה. ואז הכבוד היה כבוד מעצם זה שהבורא ברא את הנבראים. הקדוש ברוך הוא בחר כבוד גדול מזה. כבוד שבו העולם הוא עולם של אסתר, ויש יצר הרע, יש בלבול, יש מציאות של החירות בהתגלות האלוקית בעולם. ובזה שבני אדם בוחרים בכל זאת בטוב ומתאמצים לקיים את רצון השם למרות הבלבול, זה מביא את הכבוד הגדול. אין? הרמב״ם, אם נסכם בשתי מילים, הרמב״ם הרחיק את התובנות שלנו, אמר השם ברא את העולם לכבודו, אנחנו לא מבינים למה. מה אומר? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לכבודו, עצם זה שיש נבראים, לא משנה מה יעשו, זה כבר מביא את הכבוד האלוקי. רבי יצחק לוי מברדיצ'ב מוסיף, עיקר הכבוד הוא בבחירות החיוביות שעושים, בבחירות הטובות שבוחרים. האם הדרגה הזאת היא שמורה לצדיקים גדולים שפרושים מענייני העולם? או שמא גם יהודי מצוי שרוצה להידבק ברצון השם, גם הוא שייך לדרגה הזאת של לזכות להיות נברא שמביא את הכבוד האלוקי. יש גמרא מפורסמת, מסכת ברכות, בפרק שני, שמזכירה שכר כזה, שאדם עושה מצווה וזוכה לשכר, עושה עוד מצווה זוכה לשכר. הזעיר במזוזה זוכה לדירה נאה, הזעיר בציצית זוכה לטלית נאה, הזעיר בקידוש היום זוכה ממלא גרבי יין. כן, אדם זעיר במצווה מסוימת, הוא זוכה להמון המון הצלחה חומרית סביב אותה מצווה. במזוזה זוכה לדירה נאה, ציצית לבגד נאה, קידוש ממלא חביות גרבי יין. אומר הרב זצ"ל בעיניה על אתר, שלפעמים יש לאנשים איזושהי סקירה פסיכולוגית, פנימית, בריאה, אמיתית, שאנשים ככה מקשיבים לעצמם ומזהים שהם שואפים
לא רק לתורה ולקדושה, אלא הם שואפים גם להמון התרחבות של החיים. לאושר, להצלחות, לכבוד, למצליחנות, בכל מיני תחומים. לדירנה, לכל מיני דברים נוספים בעולם הזה. ואנשים החושבים האלו הם אנשי אמת, הם הקשיבו לעצמם פנימה, לא ברגע של הסתה של היצר, אלא הם הקשיבו לעצמם ברגע אמיתי, והם אומרים לעצמם, זה, התחושות שלנו לא מתאימות עם מה שאנחנו לומדים בבית מדרש. הן לא מתאימות עם השאיפה לקודש, כי השאיפה לקודש מגדירה את המטרה בקיום רצון השם. כן, פתחנו בכל נברא, לא נברא אלא לכבודי, וכל העניין של העולם הזה, של העושר והכבוד, המצליחנות וכל מיני עניינים בעולם, הם רק כלי, הם רק סמך בשביל המעמד הרוחני. הם רק צד תפל, שולי, צדדי. ואנחנו, כך אותם אנשים מזהים בעצמם, מרגישים שיש לנו רצון למשהו מאוד רחב, גם בענייני העולם הזה. אומר הרב, האנשים הללו טועים בגלל החשבון הזה, בגלל הסתירה הזאת שהם מציבים לעצמם, בין התחושות שלהם לבין המטרות של התורה, והם מגיעים למסקנה שהם לא צדיקים, שהם לא שייכים לדבר הגדול הזה. אומר על זה רבנו הרב קוק, באמת שקר בימינם. יש להם פה טעות, טעות שהיא בגדר שקר. הם לא מבינים נכון. אין סתירה בין התחושות האמיתיות הנכונות שלהם שהם רוצים רחבות של חיים חומריים לבין האמת הגדולה שהקודש הוא המטרה של העולם. המטרה של העולם זה משהו הרבה יותר גדול מאותה רצון של התרחבות החיים. הרבה יותר מרכזי, הרבה יותר משמעותי. מטרה הנעלה של יהודי זה לקיים רצון השם. אבל פעמים רבות כדי לקיים את רצון השם צריך שיתלוו לזה גם כן המון הצלחות חומריות, המון רחבות של חיים בכל מיני מימדים. וזה פשר אותה נטייה שהם מרגישים מעצמם. הרגשה אמיתית של רצון להתרחבות, אבל לא בשביל ההתרחבות ותו לא, אלא בשביל ההתרחבות שהיא תהיה בסיס אמיתי למשהו משמעותי מאוד, הרבה יותר גבוה, הרבה יותר נעלה. כך שגם אדם שלא מחפש פרישות ולא מחפש, לא מזהה בעצמו איזשהו רצון לוותר על כל ענייני העולם, מי שיש לו נטייה כזאת, יש לו דרך מיוחדת, אבל גם מי שהוא שייך לשלמות שכוללת גם את הצדדים הפשוטים, החומרים של העולם, אין סתירה בין זה לבין התפקיד להיות זה שמביא כבוד לריבונו של העולם. להיות זה שמקיים רצון השם בדבקות. אז פתחנו במטרה הכללית של האדם, לקיים מצוות, להוסיף כבוד לבורא, המשכנו בזה שזה דבר שכולל את כל המרחב של בני אדם, לא רק מי שמחפש להיות פרוש. כעת ניגע קצת בתוכן של הנטיות שלנו. אומרת המשנה, אומר לנו בן עזאי בתחילת פרק ד' של פרקי אבות, סליחה, בן זומה, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמדה השכלתי. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שנאמר טוב ורחפיים מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר. איזה הוא עשיר השמח בחלקו, שנאמר הגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות, שנאמר כי מכבדה יכבד ובוזה יקולו. הוא אומר לנו בן זומה, יש לנו ארבע נטיות באדם. נטיות מרכזיות מאוד. החוכמה, הגבורה, העושר והכבוד. ואם נחפש לזהות כל אחד מהם, איזה הוא חכם, זה הלומד מכל אדם. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, עשיר השמח בחלקו, ומכובד שמכבד את הבריות. המקור של בן זומה לשלושה הראשונים, בדיוק לפי הסדר הזה, זה פסוק בירמיהו, בפרק ת' בנביא ירמיה. אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, ואל יתהלל עשיר באושרו, וכולי. אז שלושת הנטיות הראשונות, בדיוק לפי הסדר, הם הנביא. צריך להבין למה הוא הוסיף את הרביעי, נדבר על זה בהמשך, עוד כמה דקות. אומר לנו רבנו המהר"ל, שלושת החלקים הללו, הראשונים, החוכמה, הגבורה והעושר שייכים לשלושה חלקים של האדם.
השכל, החוכמה שייכת לצד השכלי של האדם, הנפש, האישיות, הצד הנפשית של האדם, כנגד זה יש את הגבורה, תכונה נפשית, יש גיבור, יש אדם רך, והאושר כנגד הנכסים, הקניין של האדם, מה שהאדם קונה, כן, האדם עצמו בצד השכלי והנפשי, והמעטפת של האדם, צד הקנייני שלו. בפסוק, ירמיהו, כתוב, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ועם וב, ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, והשלישי בא בלי בב, אל יתהלל עשיר באושרו. מבחינת דקדוקית, צריך להיות הפוך, לכאורה. כשמביאים, שמים פסיק, אז שמים פסיק, ובב לפני האחרון. אבל פה הוו מופיע בין השתיים הראשונים, ואחרי זה השלישי מגיע בלי וו, רק עם פסיק. אומר המהר"ל, זה מכוון, כי השתיים הראשונים הם אישיות האדם עצמו. השכל והנפש, החוכמה והגבורה, הם שייכים לחלק מעצם האדם. השלישי, העושר, זה כבר צד נלווה, צד שהוא קצת יותר חיצוני, הוא היקום שמעמיד את האדם, הוא לא האדם עצמו. לכן זה מדויק ככה, איך שהפסוק מציג את הדברים. נשאר לנו רק 6 דקות, אז לא נעסוק פה בראיות של המשנה, אלא רק בתוכן הדברים. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם? לכאורה, במבנה פשוטה, איזה הוא חכם מי שרכש חוכמה? לפי מה בן זומא מכתיר את החכם מי שלומד מכל אדם? כך גם בחלקים הבאים של המשנה. איזה הוא גיבור, היינו אומרים, מישהו לוקה דיר. למה להגדיר דווקא גיבור מישהו שהוא כובש תצרו? איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, למה לא להגיד מי שיש לו הרבה שדות וקרמים? ככה הגמרא מביאה מסכת שבת קפה, שיש איזשהו מדדים אחרים לאושר. או הגמרא בקידוש אינונטט מביאה גדר אחר לאושר, מי שמקדש אישה על מנת שהוא עשיר. אז הגמרא אומרת, זה מי שבני המקום מכבדים אותו כעשיר, מחמת אושרו. אז למה הבן זומא דווקא מגדיר פה את הגדרים לפי מדדים משונים? גם כבוד, איזה הוא מכובד המכבד את הבריאות, בגלל שמישהו מכבד אחרים, לכן הוא מכובד? מה ההבנה בזה? אומר המהר"ל, ישנם כל מיני מדדים להישגים של נטיות נפש שאדם רוצה להשיג, אדם רוצה להיות חכם. מה בדיוק המדד לחוכמה? מה המדד לאושר, לגבורה, לכבוד? הרבה מהמדדים הם מדדים חיצוניים, שבאים מחוץ על האדם. אם האדם רכש הרבה חוכמה או לא, זה תלוי אם היה לו מלמד טוב. זה תלוי באיזה משפחה הוא גדל, איזה שכל יש לו, איזה מתנות חיצוניות ניתנו לו. זה לא תלוי בו עצמו. יתרה מזאת, החוכמה, האדם הוא נושא חוכמה. האדם הוא מקבל את החוכמה, הוא לא החכם עצמו. אדם שגר בבית, אז נקרא לו שהוא אדם בית. לא, הוא אדם והוא גר בבית. אז לכאורה גם אדם שלמד הרבה חוכמה, הוא אדם שלמד חוכמה, הוא לא חכם. מה יכתיר את האדם עצמו כחכם? מה יגדיר את האדם שהוא עצמו יש בו את החוכמה מעצמו, שיש לו שייכות על החוכמה, ולא רק איזשהו דבק חיצוני שנדבק לו? זה מי שבנפש שלו משתוקק לחוכמה, מתאמץ אליה, הולך, מנסה ללמוד מכל אדם, כל הזמן עם סקרנות אינטלקטואלית ללמוד את התורה, להבין את דרכי השם. אדם שמשתוקק לדבר הזה הוא החכם, הוא זה שאפשר להכתיר אותו כחכם. כן, זה דבר ברור, שכשמסתכלים בין תלמידי חכמים ובוחנים מי זוכה לסייעתא דשמיא של הסוגיה שמעת אליבא דהלכתא, מי זוכה בסוגיות מאוד מורכבות לשבת ולסלול הלכה ברורה, רואים שמי שעמל והתאמץ מאוד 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 על התורה, הוא זוכה לסייעתא הזאת, ליכולת הזאת להכריע בהלכות מורכבות. כי אדם שישב רגל על רגל ולמד, הוא אולי יודע הרבה תורה, אבל הוא לא עצמו חלק, מבחינת חלק מהתורה. האדם שעמל והשתוקק והתאמץ מאוד, הוא זה שהוא כבר עם שייכות לתורה. כך גם ביחס לגבורה. אדם שמצליח להתגבר על מישהו אחר, אולי הוא היה חלש, אולי זה המזל של האחר גרם לו להתגבר עליו, זה לא בהכרח מדד אישי. המדד האישי של התכונה של האדם זה שהוא מתגבר על הכוחות שלו, שהוא יודע להיות גיבור קודם כל עם הכבלים שקובלים אותו מהחירות שלו. ביחס לאושר,
יש כל מיני מדדים של עושר, כל מיני מדדים חיצוניים שנמצאים במקומות אחרים בגמרות. אבל המדד שיגדיר את האדם כעשיר באישיות שלו, במשהו שנוגע לו עצמו, זה שהוא שמח בחלקו. כלומר, שהוא יודע שמה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה מה שטוב לו. והוא שמח עם זה, טוב לו עם זה. אדם שמחפש שיהיה לו X נכסים, כי הוא רוצה להיות עשיר עם כמות מסוימת של נכסים, הוא אדם שכל הזמן עוסק בחומר. וברגע שיהיה לו X, הוא ירצה X פלוס Y. כל הזמן ירצה עוד. האדם ששמח בחלקו, יש לו את העושר מצד התרכובת האישית שלו. וכך גם ביחס לכבוד. כבוד בדרך כלל, במדדים שמקובלים בעולם, הוא דבר שנמדד באחרים. איך אחרים מתייחסים אליי? איך אחרים מתייחסים לבן אדם? וזה משהו מאוד חיצוני, זה לא משהו שנובע מהאדם עצמו. לעומת זאת, אדם שמכבד אחרים, אדם שיודע שכל מי שהוא בעל נפש, נברא בצלם אלוקים, מגיע לו כבוד. כל נברא, אפילו שאין לו צלם אלוקים, גם בעלי חיים, גם לא מגיע את הכבוד שראוי להם. אדם שמכבד אחרים, שמודע למעמד הנפשי, למעמד האישי של כל נברא ונברא, הוא אדם שהכבוד נוגע בו. הוא מודע לכבוד. כן, אדם שהוא מזלזל באחרים, גם אם אחרים יכבדו אותו, אין לו שייכות לכבוד. במקרה, אחרים מכבדים אותו כרגע, יבוא יום, הכל יתהפך. אבל הוא עצמו, אין לו את השייכות האישית שלו לכבוד. למה בן זומא מוסיף את הכבוד, את הדבר הרביעי הזה, מה שהפסוק לא מזכיר? המהר"ל מסביר בצורה מאוד מאוד מתוקה, שאנחנו מוצאים אצל כל השלושה גם כן את הכבוד. אצל כל השלושה הראשונים מוצאים גם כן את המשמעות הזאת של הכבוד. איפה אנחנו רואים את זה? כתוב במשלי ג' כבוד חכמים ינחלו טוב. יש מושג של כבוד חכמים. בגבורה אנחנו רואים אצל דוד המלך, ולא שם בגיבורים ביחס לגיבור. על העושר אומרים בני לבן, ומאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה. כלומר, הביטוי של כבוד נזכר לגבי שלושת המרכיבים הראשונים, החוכמה, העושר והגבורה. אז כנגד זה, בן זומא ממשיך ואומר לנו גם על הכבוד, גם היא תלויה באחרים. נסיים בהבחנה ככה מעניינת. הגמרא בשבת היא דנה איזה הוא עשיר, והגמרא מביאה כמה דעות. מי שיש לו, רבי טרפון אומר, מי שיש לו 100 שדות ו100 שפחות, רבי עקיבא אומר מי שיש לו אישנה, רבי יוסי אומר מי שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו, רבי מאיר אומר מי שיש לו נחת רוח מאושרו. אבל יש כל מיני מדדים מעשיים לאושר. במסכת קידוש נ"ט הגמרא אומרת שאיזה הוא עשיר, מי שבני המקום מכבדים אותו. ופה בפרקי אבות בן זומא אומר איזה הוא עשיר, זה ששמח בחלקו. אם נסתכל טוב בסוגיות, נראה שכל סוגיה מגדירה את העושר לפי עניינה. הגמרא מסכת שבת היא עוסקת בנר שבת, שהיא מצווה כדי ליצור אווירה נוחה בסעודת ליל שבת, כדי להביא לשמחת השבת. אז הגמרא עוברת לדון על תנאים נוחים אחרים שמשמחים את האדם. אז תנאים נוחים כפשוטו, אז לכן הגמרא גם דנה, רבי דרפן אומר, זה יש סכום מסוים של עושר כדי שלאדם יהיה נוח. הגמרא מסכת קידושין, שאדם מקדש את האישה על תנאי שהוא עשיר, אז זה דבר שנמדד לפי דעת בני האדם, כי הוא מתנה את התנאי. אז למה היא התכוונה? היא התכוונה למה שמקובל במקום. אז זה תלוי איך בני האדם מכבדים לפי עושרו. ואילו בן זומא, שכל עניינו במשנה פה ללמד אותנו את הזהות של האדם, את השאיפה איך אדם צריך לראות את עצמו, מבחינת הנטיות שלו, לאן הן שייכות, לאן אני שואף, אז בן זומא מגדיר לנו בצורה מאוד חדה. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. יהי רצון שנזכה בשבוע האחרון של ספירת העומר לשאוף, להגיע לשלמות, להשתלם עוד ועוד, להכיר את הכוחות שלנו, את הנטיות שלנו, ולהעמיד אותם בצורה שנהיה אנשי אמת, חכמים באמת, ששואפים, משתוקקים לחוכמה, גיבורים לחירות אמיתית, קודם כל מבפנים, כלפי כבלי היצר, עשירים בשמחה של מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ומכובדים, שנדע לכבד את זה, שאין דבר מתאים ימי ספירת העומר, כדי לדבר על המשמעות העמוקה של הכבוד ולכבד אחרים. ערב טוב.